כ"ח מנחם אב תשפ"ו. הנושא קטרגייט, מכון מנדל גייט, ישראל גייט. קטרגייט, ניקח את זה כמשל. מיליארדים של קטר, מדינה שהשקיעה 220 מיליארד דולר במונדיאל שהיה להם לפני 4 שנים. כשכל המונדיאלים האחרים נעו בין 4 ל-15 מיליארד. אין סוף כסף. והם בכסף הזה השתמשו כדי לשלם עשרות אלפי שקל לחודש לבכירים בלשכת נתניהו, כדי להטות את דעת הקהל בישראל ובעולם לטובתם. בגידה, לכאורה, באמצע מלחמה, תוך גילוי סודות צבאיים לקטרים, למען האינטרסים הקטריים. השם קטרגייט, זה מאז שהיה פרשת ווטרגייט בארצות הברית, שניקסון, הנשיא הרפובליקני, נאשם בזה שהוא שיקר שלא ידע על מה שפרצו לווטרגייט, משכן המפלגה הדמוקרטית. גייט זה שער, אנחנו אומרים בהלל, פיתחו לי שערי צדק, אבובם, עודק, זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. אבל יש שערים שגם הרשע יבוא בו. שער זה גם אותיות רשע וגם אותיות עושר. הכסף, הרבה פעמים הוא עושה את הדבר, כמו הקורח גייט, הגייט הראשון, שעם כסף עשה את כל המחלוקת. אבל נעבור לעיקר ענייננו עכשיו, זה מכון מנדל גייט. מכון מנדל, דרך אגב בגימטריה, במקרה כמובן, חס וחלילה. עמלק, 240, לקרר, הכל במקרה. המטרה, רשת סוכני שינוי, ניסוי לשנות את החברה החרדית, אבל בצורה מוסתרת, בלי שישימו לב. כל מיני ביטויים כמו קידום החברה החרדית, תוך מעוף, תעוזה, הכלה. גדולי ישראל כבר לפני שנים יצאו נגדם, וקבעו שכל בוגר מכון מנדל לא יוכל לשאת שום משרה ציבורית מטעם המפלגות הדתיות. הרב טומבק, חיים אהרון טומבק, מארצות הברית, עלה אתמול בקו ההגנה 0799-222222. אל תתפלו, מי שיש לו טלפון כשר, אם זה יהיה חסום, משום שוועדת הפיקוח על כשרות הטלפונים, היא לא מצנזרת שום דבר שקשור לגיוס וכו' וכו', רק היא מצנזרת אותם, כי הם אלה שעומדים בראש האופוזיציה לדגל התורה. על כל פנים, הוא דיבר על זה שמכון מנדל זה מכון שמסית ומדיח. והראה בהלכה שכל מי שמעודד מסית ומדיח, ואפילו יכול למחות ולא מוחה, הוא גם בגדר של מסית ומדיח, או לפחות מעודד מסית ומדיח. הרב טומבק למד בפונוביץ' אצל הרב שך,
בישיבת באר יעקב, אצל הרב מוישה שמואל שפירא, היה מקורב אליו. הוא כתב עוד בחייו את הספר ניחוחה של תורה, דבריו של מוישה שמואל שפירא על גדולי ישראל הקודמים, ולאחר מותו הוא כתב את הספר ובא השמש, שבו הוא דיבר על דברים לדמותו של הרב שפירא, כולל עמדתו ביחס לנחל החרדי וכולי, חיבר ספרים משל עצמו. ובמה הדברים אמורים? בבוגר מכון מנדל, שמולי גרינברג, ראש עיריית בית שמש. כשהוא מונה למועמד דגל התורה לראש העיר, הייתה סערה גדולה. איך ממנים חניך של מכון מנדל לראש עיר? התירוץ היה שהוא היה במכון מנדל לפני שהייתה הוראה של גדולי ישראל. הוא כבר חזר בתשובה, כך אמרו לי מביתו של המנהיג שלהם. הוא חזר בתשובה, ממש חזר בתשובה. הוא לא הוציא את עצמו מרשימת מאנשי הקשר של הבוגרים שתומכים אחד בשני. הוא מוקף כולו בעיריית בית שמש בבוגרי מכון מנדל ואו מעוז, בן דוד של מכון מנדל. חילוניה שמופקדת על תיק החינוך היא ממכון מנדל או מעוז. סגנית ראש העיר מהציונות הדתית, בוגרת מכון מנדל או מעוז. אולי בשיחה אחרת נדבר על זה שכל הציונות הדתית היא בעצם מעין מגמה של מכון מנדל. אין עכשיו את הזמן. האחראי על החינוך החרדי, מכון מנדל. ועכשיו, עוד כמה שעות, עומד להתרחש שם אסון גדול. כינוס בני הישיבות, במיוחד לאלו שכתבו חידושי תורה, יקבלו מלגות, כולל ערב שירה, שגם הרב תומבק אומר שזה דבר מפוקפק. בחסות מרונן ורבונן, כל גדולי הדור. הניטאים. לכאורה כנס לכבודה של תורה, וחוששני שזה יהיה כנס השפלת התורה שלא היה כמוהו, בלי שהנוכחים ישימו לב. בזמנו, כששמו אותו, את גרינברג, למועמד לראש העיר, היה תירוץ, מה אפשר לעשות? צריך להתגבר על החילונית, עליזה בלוך, אז אין מה לעשות, עת לעשות לשם הפרו תורתך. ודרך אגב, יודעי דבר אומרים שהוא הביא הרבה יותר נזקים רוחניים לבית שמש, מה שהיא, רק אחד מתוכנו יכול לעשות את זה. הוא עשה את זה בכל כוחו. הצהיר שהוא רוצה שלא יהיה שם דווקא רוב חרדי, הוא רוצה גם לקרב את החילונים, לפתוח מופעי תרבות וכו' וכו'. אז היה את התירוץ. אבל מה היום? היום הוא זה שנותן תחסות למופע. המופע הולך להתקיים באמפי פארק שבבית שמש, 10,000 מקומות. הוא נותן את המקום בחינם, הוא משקיע שם הרבה כספים, רוב הכסף לכינוס זה ממנו. אז מה? בשביל כסף מותר להראות לעם ישראל שאנחנו משתחווים למכון מנדל, לכל סוכני השינוי בשביל כסף.
נורא והיום. הבאתי כבר, כשסיפרתי על רעידת האדמה בסן פרנסיסקו, את הירושלמי, שדן בשאלה ממה נובעות זוועות רעידות אדמה, ואמר שם, אני מצטט בעל פה מהזיכרון, אליהו נביא לרבי נהוראי, שעיקר הסיבה זה כאשר הקדוש ברוך הוא רואה שבית מקדשו חרב, ובתי קרקסאות ובתי תיאטראות עומדים משעננן, הוא מתמלך חימה, אפילון, ורוצה להחריב את עולמו. אז היה בסן פרנסיסקו, משחק גמר, כאין תיאטרון רומאי, חצי שעה לפני כן, רעידת אדמה, עם כל ההקשר שדיברתי עליו, לחוקי הסטייה המינית בסן פרנסיסקו, יאוין שם. חששתי שבמונדיאל שוב יהיה דבר כזה. זה לא היה, אבל עכשיו אני חושש עוד יותר. שבארץ ישראל, לא כתוב שם, בתי תיאטראות וקרקסות דווקא של הגויים, גם בארץ ישראל, אמפי פארק, שירה, הכפשת התורה, חס וחלילה, שלא יתעורר עלינו קפידה משמיים. אולי זה יהיה לתועלת, מי שקצת ישים את ליבו, מה קורה כאן, איך גדולי התורה הליטאים נותנים יד להאדיר את כוחו של מכון מנדל, איך אפשר דבר כזה, אולי זה יעורר אותם גם לחשוב על דברים אחרים, אם כאן הם טועים, שיקול הדעת שלהם לא נכון, הוא הפוך, אולי גם במקומות אחרים, אבל זה כסף קטן לעומת 50%. הם אומרים בעצמם שמי שהולך לצבא, פסיק רשע, בוודאי יהיה חילוני, ומתאמצים להוציא חוק ש50% מבנינו של העולם החרדי ילכו לצבא. אז הם מסבירים שגדול הדור הוא פיקח, הוא יודע מה שהוא עושה, יש כאן דברים שאנחנו לא מבינים, אבל מה לעשה שגדולי דור לא פחותים ממנו, הרב ברגמן, חתנו של הרב שך, מוישה צדקה, הם חושבים בדיוק הפוך. הרב ברגמן קורא לזה גם טיפשות וגם רשעות. אז אולי הם צודקים. והם כותבים ביתד שאדם צעיר, אדם פחות מבוגר מגדול הדור, לא יכול לחלוק עליו. אבל לפני 30 שנה, כשהוא עצמו חלק על הרב שך, הרב שך לא נבחר על ידי יתד נאמן, הוא יצר את יתד נאמן. היום גדולי הדור נבחרים על ידי יתד נאמן. ויש לכם איזשהו ספק שמי שתלוי ביתד נאמן, אז אולי, אולי לא מקבל גם את האינפורמציה הנכונה, מתאים אותו, אבל גם אם כן, הוא לא חייב להתיישר עם אלה שבוחרים אותו, גדולי יתד נאמן, הנכד של גדול הדור שתמך בנחל החרדי, כשהרב מוישה שמואל שפירא ולפקוביץ' יצאו נגדו בכל תוקף, הנכד הזה עדיין מושל שם ומחליט מי הגדול. אולי יש שם גם עדיין את ההשפעה של אותו סוכן שינוי מאמנת כנרת, בנו של אחד מגדולי ישראל, זיכרונם לברכה, או אולי עורך העיתון, שבזמן הקורונה הוא שכח ש10 שנים קודם הוא דיבר על האילומינטי, על הבונים החופשיים ועל הסדר העולמי החדש, פתאום לא, הקורונה זה לא מה פתאום, זה האור שבקצה המערה. רשת של בוגדים, שהם מחליטים בשבילנו מגדולי הדור.
אולי גם נתחיל לפקפק במינוי של אחד משלושת רבני דגל התורה בירושלים, שהוא מינה על ידי גדול הדור הנוכחי, הוא מונה. הם לא ידעו את כל האינפורמציה עליו, הם לא למדו את הגמרא בגיטין. סיפורי החורבן, האחרון שבהם, שעליו חרבה ירושלים, כתוב בגמרא, מדמעותיו של אותו אדם. הסיפור של השוליה דנגרה, השוליה, הסטאג'ר של הנגר, שחמד את אשתו של הנגר, הוציא אותה מבעלה, בעורמה, בכסף, ודמעותיו של אותו נגר, בגללם חרב ירושלים, ושואל המהרש"א, חטא של אדם אחד, ועונה, ידעו ולא מיחו. ובימינו יש כזה שוליה דנגרה. אני מכיר אישית אדם שהוא חמד את אשתו, ובעורמה שבר את הבית וריסק אותו בצורה איומה, וידעו לי שזה לא המקרה היחיד. אדם עם סטיות לכל הכיוונים, רשע מרושע, אכזריות כזאת לא תתואר, והוא מונה על ידי אותו גדול הדור לאחד הרבנים. כשדיברתי שם עם הבית, אמרו לי, תכתוב אימייל. חווי היה לי על הטרחה, כי אין לי אמון גדול שהאימייל הזה היה מגיע לרב. אפשר לשמוע על זה בקו שלי לציבור החרדי, 03-6888-667, הצד השני לציבור החרדי. הוא כבר כשנה לא פעיל, בגלל שאף אחד לא הסכים לפרסם אותו, אז למי אני אדבר? ואז גם ידעו, היה בית דין עם דיין מאוד חשוב בראשו, שקיבל כ10 עדויות מצמררות על מעשיו של אותו איש, אבל זה הושתק. אחר כך התברר שהדיין ואותו אחד, הם שותפים להכשר של טאבלט, כי הם יכולים להבין גם כמה ההכשר הזה שווה משהו. רבותיי, המצב הוא נורא. העיריות מלאות סוכני שינוי. הח"כים, חלקי העם, סוכני שינוי מדופלמים, ולא רק בדגל התורה. למשל בש"ס, ראשם, לי אין ספק שהוא סוכן שינוי של הסדר העולמי החדש, מתוך זה שהוא זה שזעק לפרוץ לבתים, ולהכריח אנשים לקבל את חיסוני הקורונה. עד כאן, מכון מנדל גייט. נעבור בקצרה לישראל גייט. מדינת ישראל, הוקמה מדינת ישראל. כמו שאמר רב חיים מבריסק, שכל הציונות עיקרה לא לבנות מדינה לעם ישראל, אלא לעקור את הדת מעם ישראל. מדינה שבשיטתיות עוקרת את הדת. מיליון מיהודי הונגריה, דתיים, ויצמן לא הסכים לתת לאייכמן יימח שמו, $3 לגולגולת. הוא לא הסכים והם הלכו למשרפות אושוויץ. בהקמת המדינה הביאו אנשים מעדות המזרח והעבירו אותם על דתם בצורה אכזרית ביותר, סיפורים נוראיים. הביאו המונים מרוסיה,
כולל גויים, רק שלא יהיה כאן רוב דתי. הכריזו בפירוש שהסכנה החרדית היא יותר גדולה מהסכנה של איראן. השקיעו כספי עתק במכוני מחקר, וביניהם מכון מנדל, כדי לנהל את המגמה. הצבא ככור היתוך, המטרה שלו לא צריך את החרדים בצבא. יש להם מספיק משתמטים מהפציפיסטים, ממדינת תל אביב. יש אותם 100,000 מילואימניקים ששוחררו לפני 10 שנים. הם אפשר מסתם לגייס 70,000, אבל הכל כדי להשניא את החרדים. נשים בצבא, בעיקר בשביל המדיניות. כמה שיותר זימה יותר טוב, ושהחרדים לא יוכלו להשתתף שם, ואחר כך נצעק עליהם. אפילו עכשיו כשהתפוצץ שעשרות מתאבדים בשנה, כולל בוגר של קורס טייס, זה העידית שלהם. ואז מה הם אומרים? בצה"ל אומרים שחלק מהסיבה זה לחץ ימי המילואים והשירות. רמז שהחרדים אשמים בזה. רבותיי, בעזרת השם, יחד ננצח, יחד אם נלך עם האמת, עם הביקורתיות שהולכת עם המציאות. אסור לנו להאמין לכל שטיפות המוח, אפילו אם יש מיליארדים שעומדים מאחריהם. לא לתקשורת החילונית, לא לחינוך החילוני, לא ליתד נאמן. בעזרת השם נזכה כולנו לקיים, תיתן אמת ליעקב, ברכה והצלחה, כל טוב.